הקונגרס הציוני הראשון הוא מעין תחנת סיכום ותחנת התחלה. לרחשים ציוניים, שאנחנו בדיעבד קוראים להם ציוניים, שהחלו uh, להסתמן בציבוריות היהודית, במיוחד בציבוריות היהודית במזרח אירופה, uh, בממלכת הצרים בתחום המושב, ששם uh, היה מרוכז uh, כ-70-75% מהעם היהודי במחצית השנייה של המאה ה-19. הרחשים הציוניים באמצעות מאמרים, תנועות כאלה ואחרות שדיברו על עלייה לארץ ישראל, התיישבות בארץ ישראל, פה ושם אפילו במפורש על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, תכונה, הייתי אומר, אידיאולוגית ציונית. החלה uh, במחצית השנייה של המאה ה-19, ואנחנו מיד צריכים לשאול את עצמנו, מדוע דווקא במחצית השנייה של המאה ה-19? מדוע לא במשך uh, כ-1800 שנה uh, קודם לכן, בשום מועד לא? מדוע דווקא במחצית השנייה של המאה ה-19? התשובה לכך היא פשוטה uh, למדי, והיא נובעת מכך ש... החל ממחצית המאה ה-19, היה ברור לכל יהודי שעיניו בראשו, ומבין את ההתפתחויות בעולם שמסביב, וגם בעולם פנימה של היהדות, שהשטייטל, שהיה התשתית לקיום היהודי במזרח אירופה, ובמזרח אירופה, החל מהמאה ה-14-15, יושב מרביתו של עם ישראל, הרבה הרבה למעלה משני שליש של עם ישראל. Uh, השטייט לזה שהיה תשתית הקיום, תשתית החברה והחיים היהודיים במשך לפחות 700 שנה, השטייט לזה החל להתפורר בגלל מה שמתרחש בעולם שמסביב, ואני מדבר על... המהפכה התעשייתית, המהפכה ההשכלתית, ירידת קרנה של האמונה בכלל, ושלושת הגורמים הללו בהחלט שינו את המציאות. עד כדי כך שהיה ברור שהשטייט לא יכול יותר להוסיף ולהיות פתרון לקיום חיים יהודיים שיש בהם הבטחה להמשך קיומו של העם היהודי. מתוך הרצון האדיר של היהודים להוסיף ולהתקיים כעם, ואני מדגיש כעם, כי היהודים תמיד ראו את עצמם כעם. אמנם עם המוגדר על ידי דתו, אבל עם. בכל הדורות, בכל הגלויות, קראנו לעצמנו עם ישראל, ולא דת ישראל. עם ישראל שדתו היא דת ישראל, אבל עם ישראל. והרצון הזה, הבלתי נלאה, של היהדות להוסיף ולהתקיים כעם, היא שביסוד הופעת התנועה הציונית, שהיא באמת תשובה... אחת ויחידה למגמות שהחלו מסתמנות עם התפוררותו של השטייטל. כי יחד עם התפוררותו של השטייטל, גם במזרח אירופה החל תהליך, אם כי במזרח הרבה יותר איטי מאשר במערב, של מה שנקרא אמנציפציה. קרי, שילוב כזה או אחר בממדים הולכים וגדלים של היהודים בחברה הכללית. והשילוב הזה הוכיח לאחר כמה עשרות שנים באופן בוטה לגמרי במערב, שם האמנציפציה הייתה בשלבים הרבה יותר מתקדמים בארצות כמו אנגליה, צרפת וגרמניה. שהאנטישמיות לא זו בלבד שאיננה נעלמת כתוצאה מהשילוב של היהודים בחיים האירופיים, בכל הגוונים שלהם, אלא רק מתגברת. כי פתאום uh, מתברר שהיהודים, בגלל היתרון היחסי העצום שיש להם על הסביבה הגויית, שגם uh, בסוף המאה ה-19 עדיין כמעט מחצית מהגויים הגברים וארבע חמישיות, מינימום שלושת רבעי מהגויות, היו עדיין אנאלפביטים, ואני מדבר על אירופה, ואני מדבר על אירופה המרכזית והמערבית. ואילו בעם ישראל, באירופה, לא הייתה אנלפביתיות בכלל בקרב הגברים, וגם הנשים ידעו במספרים הרבה יותר גבוהים לכתוב ולקרוא מאשר הנשים הגויות, אבל העיקר, וזה מה שגרם לכך שהיהודים יכבשו בסערה את האוניברסיטאות, כעשרה... עד uh, אפילו 20 אחוז מהגברים היהודים למדו במשך מאות שנים, מאות שנים תורה, uh, ותורה כמובן זה לא התורה בלבד, אלא גמרא וכל הספרות היהודית, כל ארון הספרים היהודי המדהים, uh, במשך מאות שנים, 800 שנה. עשרה, אפילו עשרים אחוז מהגברים היהודים למדו תורה במובן הרחב של המילה באופן, ברמה בינונית ואפילו גבוהה. בה <בא> בשעה... שלימודים כלשהם ברמה בינונית וגבוהה באירופה, גם במחצית המאה ה-19, זה היה נחלה של 2-3 אחוז בקושי של האוכלוסייה הגויית. לכן, מהרגע שיהודים נכנסו במספרים משמעותיים לאוניברסיטאות ולמוסדות ההשכלה האירופיים, הם ממש כבשו אותם בסערה. ובנקל ובתוך זמן אפסי הפכו להיות בולטים מעבר לכל פרופורציה מספרית באחוזים של uh, היהודים בכל מקום, הפכו ממש uh, לבולטים ביותר בכל שטחי החיים שההתקדמות בהם בלימוד uh, תלויה. כך שהשילוב של היהודים במערב אירופה לא זו בלבד שלא הקטין את ממדי האנטישמיות, אלא גם הגביר אותה, ואילו במזרח אירופה גם תהליך ההשתלבות היה הרבה יותר איטי, וגם באותם מקומות בהם הוא היה, שוב, האנטישמיות רק נעשתה פראית יותר. כמו uh, במערב. ולכן היה ברור שהאמנציפציה איננה פתרון לקיום היהודי, מה עוד שהיא גם uh, הביאה להתבוללות uh, לא מבוטלת בקרב היהודים. Uh, המשך החיים בשטייטל uh, ודאי שלא היו פתרון להמשך הקיום היהודי, ומכאן את החלל הזה שנוצר אליו נכנסו רעיונות ציוניים שהתגבשו uh, להקמתה של התנועה הציונית על ידי uh, בנימין זאב הרצל בשנת פרנז 1897. והציונות הזאת, בגלל uh, העניין הזה שהיא הבינה שהשטייטל לא יכול להיות uh, המשך בסיס לקיום יהודי, והייתי uh, אומר, בחוד החנית של השטייטל ניצבת הרבנות, שהיא הגורם המנהיג את היהודים מאות בשנים uh, בשטייטלים למיניהם, ולכן למעשה uh, בכל החיים היהודים במזרח אירופה. Uh, כמו uh, כל מי שעומד בראש קבוצה, כל מי שמנהיג גוף uh, עם uh, ורואה שהקרקע נשמטת מתחת רגליו, uh, מכריז מלחמת חורמה באלה שמאיימים במרכאות לשמוט את הקרקע מתחת רגליו. ולכן הציונות שהייתה, אני מדבר על הציונות החילונית, הייתה גם לא רק מהפכה לאומית, אלא מהפכה אנטי דתית, והיא נלחמה uh, ביהדות הדתית, בדת היהודית, uh, משום שהדת היהודית והשטייטל הצטיירו בעיני הציונות, ולא באופן מוטעה לחלוטין, כחד המה, וכדי... Uh, כדי, הייתי אומר, לקדם את הרעיון הציוני, יש להילחם בשטייטל, בתרבותו, ובכל מה שהוא מייצג, מלחמת חורמה. כדי להעביר את השטייטל, את אנשי השטייטל, מן השטייטל, אל הציונות. כדי להבטיח את המשך הקיום היהודי כעם, ואני מדגיש שוב, כעם. שני זרמים מרכזיים, Uh, התגבשו בציונות החל מתחילת שנות ה-20. הזרם האחד, הציונות האדומה, שלטבעה ובעיקר לחטאיה, uh, הקדשנו במסגרת התוכנית הזאת uh, שלוש uh, תוכניות. Uh, הציונות האדומה, גם בימיה הטובים, והיו לה ימים טובים uh, לא מעטים, uh, הייתה בעייתית ביותר מבחינה ציונית. Uh, כי, ואני מתמקד רק בנקודה אחת בלבד, uh, עד 1946 תש"ו, כלומר עד לאחר השואה, לאורך כל שנות ה-20, כל שנות ה-30, התנגדה התנגדות נמרצת ועיקשת להגדיר את מטרתה של הציונות uh, כהקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל, והלא זוהי uh, המטרה לשמה. הרצל הקים את הציונות. הזרם השני הוא הציונות הלאומית הרוויזיוניסטית שמנהיגה ומקימה וראה את עצמו כיורשו של הרצל. כציוני מדיני, ציוני מדיני פירושו ציוני שרואה את מטרתה האחת והיחידה של הציונות, הקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל, ולכך כל הפעילות הציונית צריכה להיות מכוונת, וכל מעשה ציוני צריך להוביל להגשמתה של אותה מטרה. הציונות הלאומית, שהרוויזיוניזם במרכזה, שנוסדה על ידי זאב ז'בוטינסקי, שהקים את המפלגה הרוויזיוניסטית בגוד. שהקים את, את תנועת הנוער בית"ר, הציונות הזאת היא הזרם השני הבולט, המרכזי, בציונות החילונית. וצריך לומר שיש לנתח מאפיינים, הן של הציונות החילונית, ואין של ה... סליחה, של, את המרכיבים של שני הזרמים של הציונות החילונית. אין של הציונות האדומה, הסוציאליסטית, כפי שהיא אוהבת לכנות את עצמה, והציונות הלאומית הרוויזיוניסטית. המאפיינים המובהקים של הציונות האדומה הם קודם כל התיישבות. בכל רחבי ארץ ישראל המערבית, מאז שארץ ישראל המזרחית נתלשה בספר הלבן הראשון על ידי וינסטון צ'רצ'יל, מתוך המנדט שבריטניה קיבלה מחבר הלאומים, הציונות הסוציאליסטית האדומה ראתה את ההתיישבות. בכל חלקי ארץ ישראל כלוז של המעשה הציוני. אבל uh, הציונות הזאת לא דיברה על התיישבות סתם. היא דיברה על התיישבות בעלת אופי מסוים ומוגדר, ששני הביטויים המובהקים ביותר שלו הם הקיבוץ, שהוא הנזר של ההתיישבות שנבנתה על ידי הציונות האדומה. והמושב. כלומר, לא זו בלבד שיש להתיישב בארץ ישראל, אלא על המתיישבים שנקראו, ובצדק רב באותם ימים, חלוצים, כי הם באמת היו חלוצים. כי ארץ ישראל, כמו שהיא הייתה נראית בשנות ה-20 של המאה הקודמת, בשנות תר"פ, הייתה ארץ חרבה, שלא היה בה כלום. ומי uh, uh, שבא להתיישב בה ולגאול את אדמתה ולעבד אותה, אדמת בתולים שברוב המקרים לא עובדה כמעט אלפיים uh, שנה, uh, מי שבא עם, עם כל המחלות שמסביב וכולי, היה באמת חלוץ, אבל חלוץ מובהק. והציונות האדומה התאפיינה הן בחלוציות ללא כחל וסרק. ולא סתם חלוציות, אלא חלוציות שבה החלוצים יבנו חברה חדשה, צודקת ושוויונית. לאלה שמהם, שרצו לבנות חברה שוויונית מוחלטת, הקיבוץ היה המבנה של ההתיישבות, ולאלה שרצו לשלב ערבות הדדית יחד עם בכל זאת רכוש פרטי, המושב שהראשון נוסד בשנת תרפ, הלו הוא המושב נהלל, בעוד שהקיבוץ הראשון נוסד בשנת 1909, תרע"י, כי הוא נוסד בסתיו 1909, שזה כבר מתחלף את השנה העברית, לכן 1909, אבל תרע"י, ובכן, סליחה, אני אומר תף, כן, תף רעי יוד, סליחה, תף רעי עין, תף רעי עין, תף רעי עין יוד אין דבר כזה, זה כמובן תף רש פ בא אחר כך. ובכן, הציונות... האדומה הזאת יצרה שני דגמים של התיישבות, שיש לומר, ייחודיים בעולם, אם כי יש כמובן התיישבויות ויישובים אחרים קולקטיביים במקומות רבים בעולם, אבל בכל זאת אין ספק שלקיבוץ הייתה ייחודיות, וגם למושב, שאין בשום צורת התיישבות מוכרת. דגל נוסף של הציונות האדומה זה הקמתו של ארגון שהוא איגוד מקצועי ההסתדרות שיגן על הפועל, שיארגן אותו על מנת שהפועל יוכל להיאבק לתנאי עבודה הוגנים. ההסתדרות לא הסתפקה בכך, הציונות האדומה לא הסתפקה בכך, אלא רצתה גם להקים והקימה בפועל eh, חברת עובדים שלפני שהתפרקה eh, סמוך eh, לשנת eh, תש"ן, 1990, eh, כשליש מהמשק במדינת ישראל היה שייך לה. Eh, חברת עובדים שהיה לה בנק והיה לה חברת ביטוח ותעשייה, ומה לא, כמעט כל פעילות כלכלית, פעילות קבלנית אה, בבניין, אה, בסליל, בעבודות עפר, בכל דבר. אה, ודבר נוסף שאיפיין את הציונות האדומה זה הקמת תנועות נוער, שיחנכו את הנוער על פי הערכים הללו, הקמת רשת חינוך שתחנך את התלמידים שלה על פי הערכים הללו, ומפעלי תרבות כגון אה, תיאטרון. Uh, כגון הוצאות ספרים ועוד אין ספור פעילויות תרבותיות שגם הם יחנכו לאותן מטרות על שמנינו קודם לכן. המאפיינים המובהקים של הציונות הלאומית, הציונות הרוויזיוניסטית, הם uh, קודם כל המטרה, ואני מדבר לפני הקמת המדינה. ולאורך שנות ה-20 וה-30, כשהסוגיה הזאת הייתה שנויה במחלוקת ולא מקובלת לחלוטין על הציונות האדומה, קרי, מטרתה האחת והיחידה של הציונות, לשמה היא קיימת, כדי להגשים אותה היא נוסדה, היא הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, וכל המעשה הציוני חייב להוביל אך ורק למטרה הזאת. מה שאפיין עוד את הציונות הרוויזיוניסטית, שהיא התנגדה אה, אה, לאורך שנים לכל חלוקה שהיא של ארץ ישראל, כי הציונות הרוויזיוניסטית טענה... שארץ ישראל שייכת לעם ישראל ואך ורק לעם ישראל, לכן אין להעלות על הדעת שום תוכנית חלוקה, וכשהציונות הרוויזיוניסטית מתנגדת למדיניות של חלוקה, היא כוללת בארץ ישראל גם את עבר הירדן המזרחי, שהיא ממלכת ירדן של היום, מדינה שהוקמה בתש"ו 1946. זה, אני אומר, אלה הם שני עקרונות היסוד של הציונות הרוויזיוניסטית. באותה מידה, ושוב, בניגוד לעמדת הציונות האדומה, הציונות הרוויזיוניסטית הלאומית התנגדה עקרונית לשביתות במשק, בטיעון שמדינה שנבנית באמצעות קיבוץ גלויות, עם שנבנה באמצעות תהליך של קיבוץ גלויות, לא יכול לאפשר לעצמו את הטירוף האדום שנקרא מלחמת מעמדות. אי אפשר גם לייצר מלחמת מעמדות וגם לבנות עם אה, השב אה, לארצו. אה, ולכן עיקרון ברזל של הציונות האדומה היה הריסת ההסתדרות במתכונת האידיאולוגית שלה. ניתן לומר אפוא שאלה הן ארבעת היסודות האידיאולוגיים של הציונות הרוויזיוניסטית הלאומית, וכאן אנחנו נעשה הפסקה ונצא לפרסומות. ובכן, אנחנו עמדנו על המאפיינים של שני הזרמים המרכזיים בציונות החילונית, כמו שהם התגבשו החל מתחילת שנות ה-20 ואילך. ועכשיו נעמוד על התפוררות כל מה שמאפיין את כל אחד מן הזרמים הללו, התפוררות שאפשר לומר שהיא כמעט גמורה וכמעט מוחלטת בשני הזרמים הללו. נפתח בציונות האדומה. כל הנושא של התיישבות, ובמיוחד צורות ההתיישבות של קיבוץ ומושב, התפוררו. לחלוטין, והתהליך המואץ החל דווקא אחרי מלחמת ששת הימים, כאשר הארץ כולה ממערב לירדן שוחררה, וממש זעקה אה, להתיישבות אה, מסיבית אה, בכל אותם מקומות שהם רוב השטח של יהודה ושומרון, שהוא עדיין, גם ברגע הזה שאנחנו מדברים, ריק מאדם, וממש זועק. לרגל יהודית מיישבת. ואכן, עם ההתלהבות של מיד לאחר ששת הימים, היו ניסיונות להקים התיישבות מטעם הציונות האדומה. ברמת הגולן דווקא באופן מוצלח יחסית. עשרה קיבוצים קמו ברמת הגולן. Uh, מספר זעיר uh, של קיבוצים, שלושה, אולי ארבעה, בבקעת הירדן, uh, צפון ים המלח uh, בעיקר. ועוד אי אלו uh, נקודות uh, התיישבות. ברמת הגולן ההתיישבות הזאת מחזיקה מעמד. בצפון ים המלח מזמן אין שם אנשים של מה שמכונה uh, תנועת העבודה. והמתיישבים שם הם ממחנה אחר לגמרי, מן הציונות הדתית לפחות בחלקם. אבל לא רק העניין הזה. מתוך הציונות האדומה החלו לכנות את שטחי יהודה ושומרון, שהם ליבת הארץ. שטחים, זה הפך להיות שטחים, איזה ארץ זרה, שטחים, אלסקה. דין יהודה ושומרון כדין אלסקה, שטחים, מה זה שטחים? איפה המונח הזה? זה מושג אנטי-ציוני קיצוני. לקרוא לליבת ארץ ישראל, יהודה ושומרון, שטחים, זה פשיטת רגל ציונית מוחלטת, על פי המשנה של הציונות האדומה מאז הקמתה. היא אף פעם לא הגבילה את ההתיישבות שלה לחבל ארץ מסוים בארץ ישראל, אלא בכל ארץ ישראל, המערבית כמובן. שום דבר לא נשאר מזה. היום מתוך 250 יישובים שקוראים לעצמם ברובם המכריע למרבה החוצפה קיבוצים, בקושי יש 30 יישובים שראויים לשם קיבוץ. המונח קיבוץ עבר מן העולם. שמתם לב, בשנה שעברה חגגו 100 שנים לקיבוץ, אבל לא חגגו את זה. מדוע? כי אין קיבוץ. בחלוף 100 שנים אין קיבוץ. יש רק שרידים של קיבוץ, שגם הם תוך עשור לא יהיו קיימים. אין דבר כזה. אותו הדבר המושב. אין בכל המושג של עבודה עצמית על ידי חקלאי יהודי, חלוץ יהודי, כמעט נעלם לחלוטין. את השדות של הקיבוצים מאבדים תאילנדים, וככה את השדות של המושבים. התפורר, כל העסק לא קיים בכלל. לא התיישבות, וודאי לא קיבוץ, וודאי לא מושב. המבנה המשונה של ההסתדרות, שהיא גם uh, ארגון שמייצג עובדים וגם ארגון שהוא מעסיק עובדים, תחת uh, הכותרת של חברת העובדים, שהיא כאילו של העובדים, כל חברת העובדים נעלמה כלא הייתה. חברת הסנה לא קיימת, סולל בונה היום מחברה קפיטליסטית של שרי, בבעלות של שרי אריסון, uh, וכך הלאה וכך הלאה. מחברת העובדים לא נשאר כלום. כלום אחד גדול. ודאי שזרם העובדים אין זכר ממנו, ותנועות הנוער שהיו פעם נקראות, ובצדק רב, תנועות הנוער החלוציות, אה, אה, הן, הן כלום היום, גם במספר החניכים שלהם, שרובם המכריע, המכריע ממש, הוא מתחת לכיתה אה, ו', וגם אלה שהם מתחת לכיתה ו', ואלה שנשארים שם, הבודדים מעל כיתה ו', למה שמחנכים אותם, למה שמלמדים אותם, אין ולא כלום עם הערכים הציוניים ההיסטוריים של הציונות האדומה, תנועת העבודה, הציונות הסוציאליסטית וכיוצא באלה. Uh, כמובן uh, שגם uh, מפעלי תרבות uh, בקושי קיימים, אם כי אלו איכשהו uh, נשארו, כמובן שאין יותר תיאטרון uh, פועלי. של ערכי תנועת העבודה ההיסטוריים, אין זכר מזה. אבל פה ושם יש הוצאות ספרים שגם שוב, הן לא דומות אפילו למתכונת ולמבנה שלהם לפני עשרות בשנים. ואני מדבר מן הפן האידיאולוגי, לא מהפן העסקי וכל חידושי הטכנולוגיה והשינויים בענף המולות בעולם וכולי וכולי. אני מדבר על הפן האידיאולוגי. כל האידיאולוגיה הקלאסית של חלוציות, של התיישבות, של הגנה עליהם, של צבאיות וכיוצא באלה, צבאיות שונה מן הצבאיות הרוויזיוניסטית, אבל בהחלט צבאיות, כל זה התפורר לחלוטין. לא נשאר מזה שום דבר, פשוט כלום. ואם אתם חושבים שמצבה של הציונות הלאומית החילונית טוב יותר, אז אתם טועים טעות גמורה ומוחלטת. המשנה של ז'בוטינסקי, יו ברכן, לא זו בלבד שתלמידיו לא עשו הלכה למעשה מאז קום המדינה, שום דבר כדי להגשים אותה, אלא באמצע שנות ה-60 תנועת החירות הצטרפה להסתדרות. אומנם היא הבטיחה שאם היא תגיע לשלטון בהסתדרות היא תשנה אותה וכולי וכולי, בפועל היא הצטרפה להסתדרות שעצם קיומה הוא לצנינים בעיני ראש בית"ר והמשנה בהקשר להסתדרות שהוא חינך את תלמידיו במשך דור שלם. אבל גרוע, עכשיו, הליכוד שנמצא בשלטון פחות או יותר 35 שנה ברציפות כמעט, לא עשה דבר. כדי ליישם את העיקרון המרכזי במשנתו החברתית של ז'בוטינסקי, קרי בוררות חובה ביחסי עבודה. להעביר את נגע השביתות מהעולם, לא על מנת חלילה לדכא את האדם העובד, ממש לא. אלא שהבעיות... בין העובדים והמעבידים ייפתרו באמצעות בוררות מוסכמת של גוף ניטרלי, אובייקטיבי, שטובת המשק לנגד עיניו מחד רווחת העובד מאידך, והבטחת רווח כזה שיעודד השקעה הן מתוך הארץ והן מחוץ לארץ ביצירת מקומות עבודה. המשנה הזאת שז'בוטינסקי הטיף לה, אה, אף אחד מראשי הממשלה של הליכוד אה, אפילו לא התחיל לנסות אה, ליישם אותה. אה, שוב, אה, משום פשיטת הרגל האידיאולוגית אה, שלא פסחה גם על הציונות החילונית הרוויזיוניסטית הלאומית. אבל אה, עיקר... הייתי אומר, החיסול של הציונות הלאומית זה בסוגיית ארץ ישראל. לא זו בלבד שתנועת החירות, מיסודו של הארגון הצבאי הלאומי, שהסמל שלו היה ארץ ישראל משני גדות הירדן ורובה באמצעה במקביל לירדן, עם הכתובת רק כך, כלומר, רק בכוח הנשק יוכל עם ישראל לקיים ולקומם את אדנותו ואת ריבונותו על הארץ כולה משני גדות הירדן. ובתעמולת הבחירות לכנסת הראשונה, שהייתה למעשה תעמולה בחירות לקראת האספה המכוננת, Uh, הנושא הכמעט יחיד של תנועת החירות שבראשה עמד מפקד האצ"ל היה הצורך באמצעות uh, מלחמת השח uh, לגרום לכך הלכה למעשה שמדינת ישראל uh, תשתרע משני uh, גדות הירדן. זה היה הנושא האחד והיחיד במערכת הבחירות של uh, שלהי תש"ח, תחילת תש"ט. ומכל זה, לאן הגיע הליכוד המתיימר להיות ממשיך דרכו האידיאולוגית של זאב ז'בוטינסקי, של ביתר, של האצ"ל, הגיע לכך שהעומד בראשו כיום, בנימין נתניהו, שקיבל רגליים קרות ונבהל מהנאום האנטישמי, השקרי והרמייתי של אובמה לפני אספסוף אנטישמי בקהיר, Uh, הביא את uh, ראש הליכוד uh, שבועיים לאחר מכן לנאום את נאום בר אילן המביש והמחפיר, נאום שבו הוא הכיר בכך שיש לחלק את ארץ ישראל המערבית ולמסור את מרבית שטחי יהודה ושומרון. לידי האויב הערבי שיקים לעצמו בשטחים הללו ליבת הארץ, ממש מכורתנו, שבזכות הגעגועים אליה אנחנו בכלל באנו לארץ הזאת. הרי באנו לארץ הזאת לא בגלל גבעתיים, אלא בגלל חברון, בגלל ירושלים, בגלל שכם, בגלל יריחו. בשום אופן לא בשביל גבעתיים. בכל סידור התפילה לא תמצאו זכר לגבעתיים. ממש לא. Uh, והעובדה שהליכוד הידרדר אידיאולוגית, רעיונית, עד כדי כך שהוא הניף את הדגל הטמא של שני מדינות, שתי מדינות לשני עמים, אין דבר שמדגים בצורה בוטה יותר את פשיטת הרגל המוחלטת והטוטלית גם של האגף הלאומי של הציונות החילונית. נשאלת אפוא השאלה, מדוע? מדוע זה קרה? הרי זה לא אה, מישהו עשה מעשה קסמים או להטים, וזה גם לא גזרה משמיים, אם כי זה קשור בשמיים, ומיד אני אסביר את הקשר. ובכן, כפי שאמרתי, הציונות, וכל ראשי הציונות החילונית, היו אנשים חילוניים במובהק, ואפשר לומר אפילו אנטי-דתיים, במובן הדתיות של השטייטל, גם כן באופן מובהק. גם ז'בוטינסקי, גם בן גוריון, גם ברל כצנלסון, וכיוצא באלה. אבל כל ה... מנהיגות של שני הזרמים של הציונות, היו, הם היו אנשים שנטועים בעולמה של יהדות. ברל קצנלסון היה ספוג ביהדות. כמוהו זאב ז'בוטינסקי שבגיל שמונה דיבר עברית על בוריה. וכמובן שבגיל שמונה הוא לא חי בארץ ישראל, אלא באודסה. והם הכירו את היהדות, ידעו אותה, נשמו אותה, חיו אותה, ומתוך היהדות שלהם הם הגיעו לציונות. הם אומנם נלחמו בדתיות היהודית של זמנם, אבל הם היו יהודים בכל רמ"ח אבריהם ושס"ה גידיהם, ומתוך יהדותם הם כמובן הגיעו לרעיון הציוני שהוא... כל כולו שואב מהתפיסות הדתיות הלאומיות של עם ישראל, קרי שארצו האחת והיחידה היא ארץ ישראל ואליה חייבו לשוב ביום מן הימים. והם פשוט פעלו כל ימיהם כדי להשיב את עם ישראל אה, לארצו. אלא מה? אה, בגלל אנטי דתיותם החינוך היהודי, ואין יהדות ללא דת, אין דבר כזה. החינוך היהודי שהם נתנו לבניהם שאף לאפס, אבל בניהם ינקו מהם את הלהט הציוני. לכן בניהם נשארו ב-98% מהמקרים ציונים מסורים, שהם למעשה גם הקימו בדמם ובגופם את המדינה היהודית. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לדור הנכדים. דור הנכדים גדל כבר בריק יהודי מוחלט וטוטלי. אמנם הוא גדל במדינת ישראל, מדינה יהודית, מדינתם של היהודים, אבל היהודי החילוני המצוי במדינת ישראל הוא יהודי שהוא ריק לחלוטין, או כמעט לחלוטין, מיהדות. ומסתבר ואנחנו רואים את זה לנגד עינינו יום-יום ושעה-שעה. כשאתה ריק לחלוטין מיהדות, אתה מתחיל גם לכפור בציונות. כי שוב, הציונות באה מתוך עולמה של יהדות. היא צמחה מהיהדות והיא באה לגאול את היהדות מהגולה. אבל ברגע שהציונות מתרוקנת מהיהדות, היא מפסיקה גם להיות ציונות. ולכן ראה זה פלא, הציונים הדתיים, הציונות הדתית, זו שממשיכה לשמור על היהדות. זאת שכל ערכי היהדות והחיים היהודיים הם נר לרגליה והם משולבים יחד עם המעשה הציוני, יחד עם ההתיישבות היהודית בארץ, יחד עם כל מה שהחיים הציוניים בארץ מסמלים, הציונות הדתית מקשימה את כל אלה, אבל מאחר וגם כיפה על הראש, איימת, כי אז גם יחד עם זה, הציונים הדתיים ממשיכים לחיות חיים יהודיים מלאים. וראה זה פלא, החיים היהודיים המלאים מוכיחים שהם מחזקים את הציוניות של האדם, את הציונות שלו, את התפיסה הציונות שלו, את המסירות שלו לציונות. דווקא הדבקות ביהדות. כאן הפרדוקס המלא, הציונות שבצדק, בתחילת דרכה, נלחמה מלחמת חורמה בדת, מאחר וכתוצאה מהמלחמה הזאת, הביאה לכך שדור הנכדים גדל רק מיהדות, הוא גם פחות ופחות ופחות ציוני, ורק מי שריק מיהדות יכול לומר את המונח הטמא של יהודה ושומרון הם שטחים, וגרוע מכך, עוד שטחים כבושים מהפלשתינים. רק מי שהתרוקן לחלוטין מיהדות יכול לומר דבר כפירה. לא רק יהודי כזה, אלא בראש ובראשונה זה כפירה בציונות. כי הציונות תמיד ראתה, בכל גלגוליה, בארץ ישראל כולה, את ארצה. כאשר הציונות מנתה בארץ 650 אלף איש ולא הייתה בידי המדינה כדי להקים אותה, היא הסכימה לחלוקה. אבל החלוקה היה כורח המציאות, החלוקה הייתה כורח המציאות, לא היה כלום. אז בואו ניקח משהו. גם לכך הציונות הלאומית הרוויזיוניסטית לא הסכימה בזמנו. אבל אי אפשר לשלול לחלוטין את ההיגיון של התפיסה של הציונות האדומה. שאומרת, אז בוא ניקח לפחות חלק, אבל זה כי לא היה כלום. אבל אחרי מלחמת ששת הימים הייתה לנו את הארץ כולה. ולכן במצב הזה לקרוא ליהודה ושומרון שטחים, ועוד בחירוף וגידוף שטחים כבושים, אין, אין דבר אנטי-ציוני מכך. וזה מאפיין בראש ובראשונה את הציונות האדומה, אבל בפועל גם את הציונות הרוויזיוניסטית, שגם הכירה בנאום בר אילן בכך שיש להקים מדינה ערבית בליבתו, בליבתה של ארץ ישראל. פשיטת רגל טוטאלית אם כן, סיבתה הריק מיהדות, אמור מעתה. כמו שהציונות בתחילה על מנת להתחזק ולהתעצם הייתה חייבת להכריז מלחמה על הדת, כך על מנת להבטיח את המשך קיומה, היא חייבת למלא את עצמה באותם ערכים יהודיים נצחיים, שרק על יסודם עם ישראל התקיים, ומתברר שלא רק הקיום בגולה אפשרי. עם שמירה על ערכים יהודיים נצחיים, אלא גם הקיום בארץ. לא ייתכן אם לא נשמור על הערכים הללו. ראה מה שקרה לציונות החילונית. כאן אה, סיימנו, וכפי שאמרתי, התוכנית עוברת דירה מיום חמישי בין שמונה לתשע, ליום ראשון באותה שעה. היא לא תשודר ביום ראשון הקרוב, אלא ביום ראשון הבא. שבת שלום לכל המאזינים.